האם הקדוש ברוך הוא, הבורא העולם, יכול לעשות, לברות דבר שהוא דוגמה אבן שלא יכול להקים אותה? התשובה היא לא. הוא לא יכול. אז מה אם כל יכול? זה בדיוק. השאלה הזאת היא משחק מילים דמגוגי שאני מיד יחשוף אותו. הרי מה הגדרת הכל יכול? אפשר להגדיר כל יכול בשתי צורות. אני יכול להגיד, אני יכול פלוני, רובן יכול להרים את השולחן. אני יכול להגיד, רובן לא יכול להרים את השולחן, וזה אותו דבר. כי מי שלא יכול להרים את השולחן, הוא יכול להרים את השולחן. אותו דבר, אפשר להגדיר כל יכול בשתי צורות. אפשר להגדיר את הכל יכול, מי שיכול הכל. ואפשר להגדיר את הכל יכול, מי שלא יכול להיות לא יכול. עכשיו, בורא עולם לא יכול להיות לא יכול, וזאת הגדרת הכל יכול, וזאת גדלותו. האלוקים לא יכול לברוא אבן שהוא לא יוכל להרים אותה, ולכן הוא כל יכול, כי מי שבאמת כל יכול, לא יכול לא להיות יכול, או לא יכול להיות לא יכול. זה רק משחק מילים פשוט.